ורד! אנחנו פה בדרך לטרק האגמים הקפואים. אנחנו מזיות, מטיפות זהה, לא התקלחנו יום. וזהו, רצינו לאחל לך המון מזל טוב, בריאות, אושר, הצלחה, אנחנו אוהבות אותך מלא. תעשי חיים. אני מאחלת לך שהשנה תוכלי לפתוח את הבקבוק שמפניה שהבאתי לך לפני כמה שנים. המפורסם מאוד. ושתחזרי לארץ. מחכות לך ואנחנו אוהבות אותך. ונעשה טיול ביחד, כולם. חולות עלייך, ורד! החלום שלי היה שנעשה ליל הסדר ביחד, ורד, זה לא בסדר. יאללה, בואו לקטמנדו. כמן! בואי נראה לך קצת איפה אנחנו. ולגבי מה שורד לירז אמרה שאנחנו הולכות לטרק, אז לא. זה לא. התחלנו ללכת והתחלתי לבכות, אז החזרתי אותה בחזרה. זה המקום שאנחנו נמצאות בו. וזו לירה שנראה כאילו היא עושה קקי. וזה שם הרי ההימאליה המושלגים לנגד עינינו. אז נסיים בזה שאנחנו רוצות לומר לך שאנחנו אוהבות אותך. מזל טוב!